שלום לכם, אנחנו בשיחת מסדרון, והיום נמצא איתי חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, שלום. שלום, שלום נדב. אנחנו ככה מדברים בימים שבהם המפלגה שלך הגיעה לשיא של שפל חדש, צריך לומר. ככתב כנסת כאן, ראיתי לא מעט ישיבות סיעה ושמעתי, אבל זה עוד אירוע באמת חסר תקדים, עימות של שני חברי כנסת שמגיע לשיח ממש, אתה יודע, נמוך מאוד, ובסוף הוא גם מגיע למליאת הכנסת. לבימת הנועמים, המקום שבו נועמו גדולי האומה, שמנהיגי העולם הגיעו לנועם, זה מגיע גם לשם. תראה, מה שמבחינתי שפל, ואני הצטרפתי לפוליטיקה או למקום החשוב הזה, שזה כנסת ישראל, לפני כמה שנה וקצת. ומה שמדהים אותי כל פעם מחדש, גם מוועדות סגורות, חסויות, וגם מהישיבות של הסיעה שלי, זה ההדלפות, ההדלפות המהירות. זה מבחינתי שפל. זה דבר שהוא שפל לא פחות. אני מאוד מצטער על זה שדברים יוצאים החוצה. אני מאוד מצטער שחברים שלי לסיעה כל כך ממהרים, כמעט, אתה יודע, זה כמעט במקביל. זה כמעט ישיבות פתוחות, הייתי אומר, שם. ישיבות לציבור. עכשיו לגבי האירוע עצמו, אין ספק שהייתי מוותר עליו. אתה מרגיש בנוח כשזה השיח? כשעד שסוף סוף מתכנסת ישיבת סיעת הליכוד, לשמוע את ראש הממשלה? אני אגיד לך דווקא דברים טובים על הסיעה שלי, סיעה מאוד דמוקרטית. חבל שמהדיון אתה רק מדבר איתי או באמת זוכה לכותרות, הנושא הזה. אתה יודע שמשיבה מאוד חשובה בנושא עובדים זרים, בנושא אי הכנסת עובדים פלסטינים, בנושא החטופים, היו שם כמה שאלות טובות ששאלו עמיתי לסיעה. אני זוכר ששאלתי שאלה בנושא הלגיטימציה הבינלאומית, בנושא של ארצות הברית. אז אנחנו דנים בנושאים מאוד קיבלתם חשובים. קיבלתם תשובות מראש הממשלה בעניין הזה? לגבי התקציב עצמו גם. אל תחשוב, אנחנו גם כן מפלגה מאוד דמוקרטית, יש חילוקי דעות. יש גם, אתה יודע, הרמת קול, ראש הממשלה מאוד חד, אגב, אני חייב להגיד, ואני לא אומר את זה בגלל שזה ראש הממשלה שלי, ואני תומך בו, אלא פשוט הוא היה אתמול דווקא, הוא נתן תשובות חשובות ביותר. הוא גם להפך, הוא מאוד פתוח לביקורת. אני מאוד גאה בזה שאני בשיאה שבה להפך, הכל על השולחן, ויש מחלוקות, ודנים בזה. לעתים המחלוקות הולכות קצת רחוק מדי, או בנושאים קצת... את הסגנון אני מניח שאתה פחות אז אוהב. אז אתה יודע שיושב איתך עכשיו חבר כנסת שהיה באולפן שישי, והביא לעולם, או תרם, לשיח את העניין של סגנון ומהות. יש את המהות ויש את הסגנון. לעתים הסגנון לא כל כך מקובל עלינו, אבל במהות אני הייתי אומר שהישיבות שלנו חשובות מאוד. חבל שבהדלפות יוצאים דברים מאוד מגמתיים. בשעתיים ישיבה, אולי זה קצת יותר קצת פחות, אמן לי 95-97-98% מהזמן, היה דיון מאוד מאוד עמוק ומאוד רציני. טוב, אז בוא נדבר על המהות ברשותך. בישיבה הזו ראש הממשלה מתייחס לעסקת חטופים, מתייחס להמשך המלחמה. כשאתה שומע את הדברים שלו, אתה אומר, זו הדרך הנכונה? תראה, צריך להבין דבר אחד, מאז ה-17 באוקטובר כמדומני, יש, אנחנו כולנו מכירים, כל עם ישראל מכיר את מטרות הלחימה. מטרות הלחימה ללא ספק מיטוט חמאס, וזה לא סתם סיסמה. חמאס לא ישלוט ברצועת עזה, נקודה. דבר שני, כמובן, זה השבת החטופים. אתה יחד איתי פה בכנסת, אתה רואה את המשפחות, ליבנו יוצא אליהם, אנחנו חלק בלתי נפרד מהם. אתמול למשל הייתה אורלי גלבוע, אמא מדהימה, ביתה נמצאת עכשיו בעזה, הלב שלי יוצא אליה, היא עמדה מחוץ ללשכת ראש הממשלה, נכנסה פנימה, אם תרמתי בכהוא זה לעניין הזה, אני שמח כי אני גם יושב ראש שדולת החטופים כאן בכנסת, יחד עם חברתי שלי טל מירון מיש עתיד, וזו המטרה השנייה, והמטרה השלישית, השבת השקט לתושבי הדרום. עכשיו, שמעתי אתמול את ראש הממשלה, אנחנו לא זזים כהוא זה, מהמטרות עצמנו, הוא אמר את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. אני הקשיתי, שאלתי באמת אם יש לנו את הלגיטימציה הבינלאומית, כי בתחילת המלחמה דיברו על לגיטימציה הבינלאומית. ראש הממשלה הבהיר לנו היטב שדעת הקהל הישראלית והמטרות מעל הכל. ולכן, אני, מה זה מאמין? אני משוכנע שנעמוד במטרות האלה. אבל כשאומר ראש הממשלה, לא בכל מחיר נשחרר חטופים, ואתה אומר, ליבנו יוצא ממשפחות החטופים. מה עם פדיון שבויים, ומה עם אותם אנשים שמדינת ישראל הפקירה אותם בבוקר השבעה באוקטובר? בוא אני אגיד לך דבר מאוד פשוט, הרי היה כבר, נקרא לזה, פאוזה ראשונה, הפוגה אם תרצה, הפוגה ראשונה שבה 110 שוחררו. לא מספיק, אנחנו רוצים את כולם. 136 עדיין שם, בשבי חמאס. לא מקובל, לא מקובל. עכשיו, אלמלא, ואני גם מוכיח לך את זה עובדתית מבחינה היסטורית, אלמלא אך גיבורנו, כוחותינו, חיילינו, 110 הראשונים לא היית רואה, ואני גם מאמין שחמאס המנוול, מה זה אני מאמין? אני משוכנע שחמאס לא ישחרר את הנותרים. אתה צריך את הלחץ הצבאי הזה, אתה לא יכול להפסיק את הלחימה. כשחמאס אומר לך, הנה חמאס אומר לך, לך עכשיו, לך, ולצופים בבית. הפסקת הלחימה, צהל עכשיו יוצא מעזה וחמאס נשאר. ת
אתה מסכים לזה? גם המשפחות, לא, קשה לי להאמין שהם מסכימים לכזה דבר, כי הם רוצים את יקיריהם בבית. בלי הלחץ הצבאי זה לא יראה. עכשיו רצית דוגמה. אז אוכל 2014, צוק איתן, 51 יום אגב. שאגב, יש לי הרבה ביקורת על צוק איתן, כי מבחינתי זה נגמר בטייקו. ישראל נגד החמאס נגמר בטייקו. ואז בצוק איתן, גם כן, הפוגה, הפסקת אש, אז קראו לזה. אדר גולדין, זיכרונו לברכה, נהרג באותה הפסקת אש. אותה הפסקת אש מקוממת. עד היום אנחנו ממתינים לגופה שלו, שצריכה להיות כאן, בקבר ישראל, שזה שעוריה שהוא עוד לא חזר הביתה. אבל לא נחזור לעניין של לא משחררים את החטופים בכל מחיר, לא הולכים לעסקה בכל מחיר. תראה, אני אגיד לך דבר כזה, ואני אומר את זה כל הזמן, ואני מתכוון למה שאני אומר, לעשות את הכל, את הכל. אבל אתה מסכים איתי שהיום אתה לא טיפול למלכודת שתומן לך חמאס. הרי חמאס, מה הוא רוצה? הוא רוצה שתעצור לשרוד, את המלחמה. לעצור את הלחימה, לשרוד בעזה, להמשיך לשלוט בעזה. ובחייתו גם, אני גם לא בטוח שהוא ישחרר את החטופים, או לפחות חלק מהם. אני רוצה את כולם. אני רוצה את כולם ומהר. אומרים עכשיו, הסיסמה זה עכשיו, עכשיו, עכשיו. ודאי שאני רוצה עכשיו, עכשיו, עכשיו. אני רוצה אתמול. אבל מדברים על אותו לחץ צבאי, וגם אתה הסגרת את הלחץ הצבאי. ואם אנחנו נמצאים ביום ה-23, אנחנו מדברים, אז אולי הלחץ הצבאי, אני שואל, אולי הלחץ הצבאי לא מספיק? הלחץ הצבאי הביא לשחרורם של 110 חטופים. רק הלחץ הצבאי ישחרר או יביא לשחרורם של שאר החטופים. הרי שים לב גם מי הנושאים ונותנים. לא, אתה יודע, עם כל הכבוד, אני יותר סומך על לוחמנו. אני גם סומך כמובן על הממשלה שלי, שאגב בהפוגה הוכיחה שאפשר לשחרר. אגב, זה אמור להימשך, אתה יודע הרי מי שיפסיק את זה. ולכן אני אומר, בסך הכל, המטרות שלנו זהות, מטרות הלחימה, זה מיטוט חמאס ושחרור החטופים. ואני אגיד יותר מזה לגבי החטופים. אני מקבל את הטיעון של המשפחות שהמדינה שלנו לא תראה אותו דבר. אני מקבל את הטיעון של המשפחות שזאת תהיה צלקת מדממת. אני מקבל את הטיעון של של המשפחות שאומרות שאם אנחנו מקדשי חיים, בוא נוכיח את זה. אבל בשביל זה אתה צריך את המלחמה, אחרת לא נראה אותם. בוא נדבר על הממשלה שהזכרת, הממשלה שאתה מאמין בה. ואתה מכיר גם את הממשל האמריקני, אתה מכיר גם את דונלד טראמפ, ותראה מה קורה השבוע הזה שבו אנחנו מדברים. שר בכיר מאוד בממשלה, איתמר בן גביר, תוקף את נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, שהתייצב לצידה של ישראל, באמת, בשבעה באוקטובר, עם עזרה מדהימה, ואני מניח שיש לך הרבה דברים טובים לומר עליו, יש לך הרבה גם שעות היכרות עם טראמפ, צריך לומר. נכון. ובכל זאת, זה נכון ששר בממשלת ישראל התערב ככה בבוטות בבחירות בארצות הברית בין טראמפ לבין ביידן, ויאמר שטראמפ היה טוב יותר לישראל? אז תראה, אלה ימים של מלחמה, לא לחימה, מלחמה. מלחמה קשה אגב, האתגר הוא גדול, אנחנו מנצחים, מנצחים בה, צריך להבהיר היטב, אז לא נראית אותו דבר. אתה שומע את לוחמנו, כוחותינו, צריך באמת, כל אזרח מאיתנו מסיר את הכובע בפניהם. מלחמה היא ארוכה. במלחמה הזו הגיעו למעלה מ-300 מטוסים מארצות הברית. יש גם עניין של חימושים, אתה צריך להסתיר את זה, הרי כל אחד, כל ילד יודע היטב, שאתה גם כן, אתה יודע, ארצות הברית, הייתי ילד ב-73, אז היו המטוסי הגלקסי שהגיעו, אני זוכר היטב, אז היה לך ניקסון וקיסינג'ר, אבל יש לך את ביידן ובלינקן, יפה מאוד, ההיסטוריה לצערי אהב חוזרת, מלחמות כאן זה סוג של דבר מעגלי, ואני לא חושב שבזמן מלחמה צריך, או אני אתנסח אחרת, בזמן מלחמה כל אחד ואחת, קואליציה, אופוזיציה, חייב לגלות אחריות. אלה ימים של אחריות לאומית. אנחנו נלחמים עכשיו. המלחמה היא קשה, אתגרים הם גדולים. וכששר כזה או אחר לא מגלה אחריות, תפקידו של ראש הממשלה הוא לא לנזוף בו? להרגיע אותו? להרגיע את שרי הממשלה? תראה, אתה חי בדמוקרטיה תוססת. זו מדינת ישראל. מדינת ישראל היא דמוקרטיה תוססת. דיברת קודם לכן על הסיעה שלי. מה לעשות? זה בצד שלנו, בצד של הקואליציה ובצד של הממשלה ובצד של סיעת הליכוד. כן. זו הדמוקרטיה האמיתית. אגב, זה, אם תרצה, סוג של הקיצה לאותם אלה שאמרו, נוביל את ישראל לדיקטטורה. בדיוק הפוך. אנחנו הדמוקרטים האמיתיים, מחנה הימין. עכשיו, לעתים, כן, מה זה לעשות? בדמוקרטיה, לעתים אנשים אומרים את שעליבם. אני, להזכיר לך שבן גביר הוא, חברי לקואליציה, ואני שמח על כך. אגב, אני שמח על כך, ואני חייב להגיד שבן גביר יש לו את המפלגה שלו ואת האידיאולוגיה שלו. אנחנו דווקא מוצאים בהרבה מאוד נקודות חפיפה, למשל התיישבות יהודית, שאני ובן גביר חושבים אותו דבר. אבל תגיד, לא יכולת למצוא את הנקודות חפיפה אלו, ואולי טובות מאלו דווקא עם יש עתיד לדוגמה? ואין לי ספק שבן גביר, שהוא פטריוט גדול, אין לי ספק שהוא מודע לסיוע שקיבלנו במלחמה הזו ולתמיכה שקיבלנו מארצות הברית, אין צבאית ואין מדינית, ואני מדבר איתך עכשיו על מועצת הביטחון. כן. בסך הכל האמריקאים נמצאים פה עם האמברגו שלהם, לכן יש לגלות אחריות, וברגעים כאלה זה מה שאני מציע, כי המלחמה עוד תהיה עוד ארוכה
ולא קלה. אבל אני חוזר לשותפות הזו. לא היה נכון לקיים את השותפות הזו דווקא עם אחרים? דווקא בעת הזו? לא, עם זו, יש עתיד זו לדוגמה? הרבה, זו אולי הרבה. היית מקבל איתם יותר נקודות שיתוף פעולה? לא, הרי נסעת עם מירב בן ארי, חברת הכנסת בן ארי, הייתם בחול ביחד, במשלחת מאוד חשובה באירופה, נכון? ואתה יודע, בסוף אתם יכולים להשיג הרבה אבל דברים. אבל הנה, אמרת יפה מאוד, אני משוכנע שעם השר בן גביר, יש לי הרבה יותר מחנה משותף אידיאולוגי, מאשר עם יאיר לפיד. נכון שאני ליברל, אני תל אביבי, אבל ההתיישבות יקרה לי מאוד. הסמלים היהודים של המדינה, ישיבות מבחינתי זה לא מילה גסה. אתה מבין? אז פה דווקא עם השותפים שלי, אני בועז הליברל והתל אביבי אומר לך שיש לי הרבה מהמשותף עם חבריי לקואליציה. לא צריך להתבייש בהם, להפך אני גאה בהם, אמן לי. עכשיו לגבי אחרים, היום אני להפך, אני אומר ליאיר, יאיר לפיד, אני אומר לאביגדור ליברמן, אביגדור, בואו תצטרפו, תעשו את מה שגנץ עשה, תצטרפו, כי אנחנו במלחמה היום. אבל להזכיר לך דבר אחד, מדינת ישראל נכנסה פה לאיזה סיחור, לאיזה קרוסלה מטורפת, אני זוכר את זה כעורך עיתון היום כחבר כנסת מטעם הליכוד. איך הכל החל? הכל החל עם אותן חרמות, להזכיר לך פה, לפני איזה 5 מערכות בחירות, ליברמן שפשוט מחליט איזה יום בוקר אחד להחרים, אתה עם איזה טייקו 60-60, ונכנסת לסיחור הזה. אבל תראה אותו ליברמן שאתה מדבר, אני רוצה להיכנס, רק אומר תנו לי תפקיד בקבינט המלחמה. לא, התנאים האלה, התנאים האלה, גם יאיר לפיד, הבנתי, אז אני אצטרף בתנאי ש... עזוב, הקואליציה הנוכחית, הם הצטרפו, הם הוציאו את ישראל מה, איך אני אקרא לזה, מהסיחור הפוליטי הזה שהיינו כאן. לצערי הרב, לצערם של כולנו, ב-7 באוקטובר, אירוע מחריד, אירוע קשה. האירוע הקשה ביותר מאז 48, אבל יחד נילחם ויחד ננצח, ואני רוצה את כולם איתנו. כן, חבר הכנסת ביסמוט, אני פונה לך כבועז, כבועז העיתונאי, כבועז חבר הכנסת, החברה כולה למדה ממנו? בוודאי שלמדנו. אני אגיד לך מה למדנו, קודם כל לגבי עם ישראל, קודם כל אחדות, תשמע מה החיילים אומרים, בתוך הטנק יש לך אחד שבעד הרפורמה ואחד שהתנגד לרפורמה, והם אומרים לך, לא הזמן, זה אחד. דבר שני שלמדנו, שהמדינה הזו יקרה לנו יותר מכל דבר אחר, המדינה, מדינת ישראל, התפילה למען שלום המדינה. היום אתה מדבר עם אדמורים, אני נפגש עם אדמורים שאומרים לי, מי שלא לומד שילך לצבא, תראה איזה דבר מדהים, איזה שינוי קרה כאן. האחדות אמרתי, הדברים... אבל פה התייחסת לה, ואני שואל אותך על נבחרי הציבור. הדברים ההזויים. מי שנמצא כאן בבית הזה, במשרדי הממשלה. דגל פלסטין בשדרות רוטשילד, אנשים קראו צווי גיוס, תחשוב איזה טרלול היינו כאן. לא עוד. אתה רואה היום, אתה רואה באולפן שישי, עיתונאים מהשמאל הישראלי שאומר רגע אחד, אם רגע השיא של הפלסטינאים זה לשבעה באוקטובר, מה זה אומר עליהם? התפכחנו, באנו יחד, וגם אנחנו כאן בכנסת ישראל, אני ראיתי את הכנסת, גם אתה כעיתונאי פה שרואה מה קורה, תגיד לי אתה, השיח הוא זה, תחשוב איפה היינו לפני כמה חודשים. אבל נדמה לי ותקן אותי אם אני טועה, התחושה שלי 4 חודשים אחרי, שאנחנו יותר ויותר חוזרים לעבר השישה באוקטובר. אז אסור לעשות את זה. אז אתה כעיתונאי צריך להטריע, אני כחבר כנסת צריך להטריע, יש לנו אחריות, כל אחד מאיתנו, גם סוג של שליח, שליח ציבור, כל אחד מאיתנו יש לו את הכוח שהוא קיבל, אתה בעצם ולכן אולי דווקא בנקודה הזו, אני כנבחר ציבור, ואני אומר לך, אוי ואבוי, אתה יודע, אבל אני קודם כל צריך להרגיע, אנחנו דמוקרטיה, כשנגמור את המלחמה וננצח בה, אפשר להמשיך להתכותב ולהתווכח. אבל אולי נכון, לא דווקא בנקודה הזו, שאנחנו מרגישים שהשיח חוזר אז לשישה באוקטובר, אולי דווקא בנקודה הזו זה נכון לעשות את הסוויט הזה, לחזור בחזרה לאיזושהי אחדות, כן לצרף מפלגות אחרות, לקרוא להם. לכן אני מצפה ממך, כשאתה רואה שלטי חוצות מחרידים, מקוממים, אתה יודע, מדברים הרבה על הדרג הצבאי ושצריך להתאחד סביבו. כמובן, זה צה"ל, צבא הגנה לישראל. אבל כאשר אתה שואל בוועדת חוץ וביטחון או בקבינט שאלה אלוף זה או אחר, אתה שואל שאלה, אתה לא פה קורא תיגר, אתה, מה זה קורא תיגר? אתה לא מתנגד, לא, אתה להפך, כן. אתה מאתגר אותו במקרה הספציפי הזה, ואתה איתו. אבל מה עם הדרג המדיני? תראה את השלטים האלה ברחובות, נתניהו אשם, מה זה הדבר הזה? זה בדיוק מה שהאויב רוצה. ולכן אני אומר, יהיה זמן להכל, המלחמה תיגמר, ננצח בה, ננצח בגדול, אין אופציה אחרת. אגב, ננצח בה... ויחקרו מי אשם? בוודאי. יענשו האשמים? מה זאת אומרת? מי שמעל בתפקידו, או מי ש... מה זה מעל בתפקידו? מי שאחראי למחדל הגדול, לא יכול יהיה להמשיך. קודם כל, אתה יודע, אנחנו דמוקרטיה, הציבור פה, יש פה ציבור שישפוט. עכשיו תראה, ועדת חקירה היא הכרחית. היא חיונית, היא תהיה בלתי תלויה, היא תחקור לעומק, היא תחקור גם הרבה שנים אחורה.
זה מחויב. תבין מה קרה כאן. זה מחויב למציאות. אבל אף אחד פה, אני לא מכיר אחד שמתנגד לה. כן. קואליציה, אופוזיציה. שני דברים ברשותך, ואחד זה אולי לדבר קצת על כל מיני התיאוריות, קונספירציה שיש, לא מעט צריך לומר, בחוגי הימין, אני שומע אותם. למה לא שמים לזה סוף? אז קודם כל אני, קשה לי מאוד עם העניין שכל הזמן, אתה יודע, ימין על ספסל הנשמים והשמאל. לא, כי שם רואים את זה, צריך לומר ביושר. אז אני חייב להגיד לך, קודם כל, אז אני כבר אענה לך, שבחינתי היום, היום, אין שמאל ימין. היום אני בכלל מבחינתי בכנסת ישראל, כל המפלגות הציוניות זה מפלגת ישראל. ככה אני רואה את הדברים. תגיד לי, בועז, אתה אידיאליסטי מדי. ולעניין תיאוריות הקונספירציה. כן, שנייה. אני אגיד לך דבר כזה. אני, בועז, אומר לך היום, היום, יש לי, ואמרתי את זה מהיום הראשון, בהרעיון הראשון שלי במלחמה, ואני אומר את זה גם היום. יש לי את ראש הממשלה הכי טוב, את שר הביטחון הכי טוב, אבל גם את הרמטכ"ל הכי טוב, ואת ראש אגף מודיעין הכי טוב, ואת ראש אגף מבצעים הכי טוב. אני במלחמה. עזבו אותי עכשיו, לא רוצה לשמוע תיאוריות, לא רוצה לשמוע, מה זאת אומרת, ביקורות, מותר לשאול שאלות, אל תבין לא נכון. הלו, אנחנו פה דמוקרטיה, אני בוועדת חוץ וביטחון. זכותם של שרי הממשלה לשאול שאלות, בוודאי צריך לעשות את זה. אבל היום, אני לא מערער. השאלה אם צריך להיסחף על קונספירציות שנבחרי הציבור מציגים, חברת המפלגה שחתה לגעת לי. היום אני לא מערער, אני הופעתי לפני שבוע באיזה אחד האולפנים, ראיתי את השפה הבוטה שבה דיברו על חברתי לסיעה, חברתי לסיעה, כן? אחת מצטיינות בוועדת חוץ וביטחון, אגב בוא אסור לחשוף מה קורה שם, אבל מהמצטיינות עם השאלות הכי נוקבות, אכפת לה בחיילים, היא אדם עם לב גדול. אתה מדבר על טלי גוטליב. טלי גוטליב בהחלט עם לב גדול, ומה קורה, לוקחים את טלי, לוקחים משפט או כזה, יש כאלה שלא אוהבים את הסגנון, אני מאוד אוהב את המהות, אבל לגבי ספציפית מה ששאלת לגבי הנקודה הזו, אדוני, אני במלחמה מגלה אחריות, והייתי מצפה מכל אחד ואחת לגלות אחריות בימים אלה. אז אולי כדאי, ועם זה נסיים את העניין הזה ונעבור לאיזה הצעת חוק שיש לך, כן. להגיד לציבור, אין קונספירציות, אין דברים כאלה, אתם מצביעים יקרים שלנו, תומכים שלנו, תורידו את זה מסדר היום, תפסיקו לדון בזה ולדוש בזה. אז איפה המצלמה? אני אומר לצופים שלך, יש לכם את הצבא הכי טוב, יש לכם גם את ראש הממשלה היום, שעושה את התפקיד שלו בצורה הכי טובה, בצורה אחראית ומסורה, יש לכם קצינים מעולים, לא להפריע, לתת להם לעבוד. הימים קשים אגב. כמות ההלוויות שאני הייתי, נדב, כן. מאז התחילת האירוע הזה, היא מטורפת. אני לא האמנתי שאדם יכול לייצר כל כך הרבה דמעות. אני לא מתבייש, אני חבר כנסת רגשן, לא מתבייש. כמות הניחום אבלים שאתה עושה, ושם אני רואה את כולם, מכל הסוגים והמינים, עם ישראל היפה הזה, יש שהצביעו שמאל ויש שהצביעו ימין. יש שבת יקרה להם ויש שבת פחות יקרה להם. אבל זה עם ישראל, וליבי יוצא אל כל אחד ואחת. אנחנו היום, זה לא הזמן. זה לא הזמן. הלוואי וכולם ידברו ככה, חבר הכנסת ביסמוט. בוא נדבר לפני שנסיים על הצעת חוק שלך שאתה מתכוון להביא, הפסקת הפעילות של אונר"א בירושלים. תקשיב, שעוריה, לחשוב שבבירת ישראל הגוף, זה גוף טרוריסטי הזה, פועל, אתה יודע, אני בהלם. קודם כל, אני מהמפרגנים, אין לי בעיה לפרגן. החוק הזה הציע אותו ראש עיריית ירושלים לשעבר, ניר ברקת. מפרגן לו, זה השלו. עכשיו הוא שר. ואני מלא אותה מיד, ולמה? כי ראיתי כל מיני כאלה שאומרים, רגע אחד, מה יהיה אם נסגור את אונר"א? לא, סוגרים את אונר"א, נקודה. לא רק בירושלים, מבחינתי גם בעזה. צריך להבין, קצת היסטוריה, 49. הייתי אומר, לא רק בעזה, גם בירושלים. בעזה כמובן, יפה אמרת, אני מקבל את זה. מתי אתה רץ לפוליטיקה? אני לא רץ. תשמע, 49, רק להראות לך את הדבר הבזוי הזה שזה הארגון הזה, בכלל איך הוא נולד, הוא נולד בחטא. קודם כל היה, יש גוף למען פליטים שפועל, יש סוכנות לפליטים, קוראים לזה ה-UNHCR של האום, כל פליטי העולם, אונר"א, הפלסטינים, יש להם ארגון, מוסד, סוכנות רק שלהם, בלעדי. עכשיו למעשה זה לא כדי לטפל בבעיית הפליטים, אלא לשמר את הנושא הזה. עכשיו מה אומרים? למה יצאנו להג? כי הצבא שלך, הצבא המדהים שלך, הצבא הנאור שלך, מבצע רצח עם, נכון? עכשיו שים לב, אונר"א, ב-49 כאשר הוא קם, כאשר הוצג הרי זה גוף של האום, הוא מטפל בחצי מיליון פליטים. היום אונר"א מטפל ב7-8 מיליון פלסטינים, יש אפילו רואים 9 מיליון. מעולם לא ראיתי רצח עם, והאוכלוסייה רק הולכת ותופחת, רק לראות את הדבר האבסורד הזה. אבל יש דבר אחר, במלחמה, מה זה במלחמה? בטבח הנורא. והטבח אולי החמור ביותר של של המאה 21 בטח, אבל בעת המודרני, כי גם אל-קאידה וגם דאעש לא ביצעו דברים פשעים כאלה, אלה פשעים נאצים. אנשי אונר"א פעלו,
ובקרב המחבלים שנכנסו זה כאלה שקיבלו, שלמדו במוסדות חינוך של אונרה, ובמנהרות של אונרה, אתה מה אתה רואה? אתה רואה סכים של חתימה של אונרה, ואתה רואה שהנציגה של אונרה מגיעה להגיש כתב המנה סוג של לביקור אצל סינואר. החוק הזה הגוף יעבור? הזה צריך להיסגר, ודאי שכן. ומי תראה, יחליף עובר... אותם? כי אתה יודע, לא דיברנו עליהם שאחרי בעזה, מי כל, שולט? כל, אז קודם כל אני אגיד לך, ביום ראשון זה עובר ועדת שרים לעני חקיקה, אני רואה שיש תמימות דעים, לא רואה אחד שיתנגד לזה. עכשיו, לגבי מי, קודם כל, כל אחד עדיף ממנו. אני בכלל באופן, אני בכלל אומר לאום, עם כל הכבוד לאום, שאגב, מי שעומד בראשו, יושב ראש האום, גוטיירש, גוטיירש הפורטוגזי, הפורטוגלי, בושה וכלימה, להזכיר לך שהאיש הזה אמר שהמסקר, הטבח, לא קרה בוואקום, שהתבייש לו. אז עכשיו, אחרי הדברים הנוראים שהוא אמר, כן, שידאג שאונרה ייסגר, האום בכלל צריך לטפל בזה, אני לא רואה היום את הרוב, אבל כאן, בישראל, יש לנו את הרוב הנכון כדי לסגור את המוסד הזה בירושלים, בעזה בטח ובטח. בועז ביסמוט. רק שאלה אחרונה, מי יטפל בזה? כל אחד אחר, אונרה צריך ללכת, וחמאס בטח ובטח לא צריך לנהל את הסיוע המוניטרי שנכנס לשם, זה אגב בושה שלנו. כן, ואולי עם הסיפה הזו אנחנו נסיים. חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, תודה רבה לך. ברור.